כאשר רק שחקן אחד מה-11 שפתחו מול פלזן ביום רביעי בצ'כיה בשבוע שעבר פותח היום, וזהו הבלם איתן טיבי, ולצידו היום קרלוס גרסיה, הבלם הספרדי שאיבד את המקום בהרכב, היום נמצא את הקפטן. שתי הקבוצות ניצחו במחזור הפתיחה של גביע טוטו, שתיהן כבשו 3 שערים. מכבי ניצחה את הפועל תל אביב 3-1, מכבי פתח תקווה הביסה את בני יהודה 3-0. יוצאים לדרך, מכבי פתח תקווה של רן בן שמעון בלבן, תתקוף את השער של ימין, גיא מלמד היום בהרכב, ומבחינה זאת שינוי, אחד משלושת השינויים שעושה רן בן שמעון, גיא מלמד במקום עידן שמש שפתח מול בני יהודה, שני השינויים האחרים, צחי גיגי בין הקורות במקומו של איתמר ניצן, והשינוי הנוסף, הזכרת קודם סגי את הברזילאי, את אליסון דו סנטוס, פותח במקומו של גידי קדוק. מספר 2 מימין, הוא אליסון דו סנטוס, עליו דיברנו, הברזילאי, הופעת בכורה בקבוצה. הנה נגיעה הראשונה של חביב אוחיון. איזו טעות! לזה הוא לא ציפה, וזה יכול להסתיים בשער, למזלו של אוחיון. זה מסתיים כך, אבל... צד ימין, מנתיד דור חוגי, כדור הרוחב, וזה בידיים של אוחיון. פעם הוא לוקח את זה. הוא צריך, אתה יודע, כמה כדור, 2-3, להרגיש את הכדור, להירגע. אני בטוח שהדופק שלו עכשיו דופק, הלב דופק באופן מטורף. אבל אתה מבין שאתה חיפה עם הרגליים? כן. בסדר, אין ספק שמדובר בכישרון. אבל כשאתה עולה בגיל כזה, בבלומפילד, גם אם זה גביע טוטו, הלחץ עושה את זה. אתה יודע מה? אני מתרגש בשבילו. באמת, זה להיות בן 17, להיות שוער ראשון של מכבי תל אביב, גביע טוטו, לא גביע טוטו, הוא מתרגש בשבילו. האמת שהיה לו פה מזל גדול שהוא לא ספג, כי אחרי זה היו מזכירים לו את זה, כמו שהיו מזכירים לו את משחק הבכורה, היו מזכירים לו גם את השער הראשון שהוא ספג. דקה ראשונה, יש שם עבירה על מונונגה, קפטן החדש של מכבי פתח תקווה. כאן משחקים קצת שונה מאיך ששחקן נגד פצל. משחקים בעצם 3 קשרים באמצע מההתחלה, עם למד קשר תגיע לגמרי, ועם דור פרץ, ועם מיטרוביץ' שיוצאים ללחוץ. נגד פנזה מכבי כזבור לא לחצה, אלא ירדה חוצה בגלל שאלה כדי להתגונן. יכול להיות שהמערך הזה יהיה סימן השנה לכוונות של יוקנוביץ' מבחינת שיטת משחק. עם 2 קשרים הוא ישחק הגנה אזורית, כשהוא ישחק עם 3 קשרים הוא יוצא ללחוץ. הלו, נחזיר את הכדור לאחור. נינו. טעות עכשיו שיכולה להסתיים בשער. בעיטה רעה מאוד של ברק בדש. לא חד, בדש. איש נדיר. לא בא, דחף. דחף לכדור. כן, גם במכבי פתח תקווה עושים טעויות בהגנה. במקרה הזה הטעות הייתה של סביה תומה הצרפתי, ובדש שמקבל את המתנה הזאת עם החמצה גדולה. לא העמיד את הגוף נכון. בדש בעצם כרגע נדחק עוד יותר לקצה הספסל, לקצה, לקצה, לקצה של הספסל. בעקבות... בקרוב לא יודע שהוא ידחק עוד יותר לקצה הספסל. כן, שיגיע עוד חלוץ, וכך יגיע. כמובן גם עדן ובסטן שצריכים לחשוב לראות ביסודיות על עתידם, למרות שעדן ובסטן אתה עוד תקוע. וזה שלא מאוד קשה למצוא קבוצה שתיקח אותו. העובדים של מכבי תל אביב מנסים ככה לתת הרגשה טובה לאוחיון, מוחאים לו כפיים על כל פעולה שלו, גם הטובות וגם הפחות טובות. זה בסדר, ככה צריכים להתנהג אוהדים, לעזור לשחקנים. יש פה עבירה על מונונגה, וכדור חופשי עכשיו לפתח תקווה, למכבי פתח תקווה כמובן. אבישי יוקנוביץ' דיבר על כך שגם המשחק הזה מאוד מאוד חשוב עבורו. כל הכבוד לאלוף האלופים. שבת נגד קריית שמונה, שידור ישיר גם של המשחק הזה בערוץ הספורט, כמובן המשחק מול באזל ביום רביעי הבא.
דור חוגי הוא זה שיגביע ברגל ימין, אין שם מי שימשיך את זה. מכבי פתח תקווה בינתיים משחק את משום רגשי נחיתות ולא צריכות, העניין הזה לא צריך בכלל להפריע לשם הגדול של מכבי תל אביב, מאחר ובאמת רן בן שמעון ידע שיעלה כאן הרכב צעיר, הרכב לא מנוסה, וזאת הזדמנות למכבי פתח תקווה כאן לעשות את מה שהיא עשתה במחזור הנעילה של העונה שעברה, שהיא ניצחה כאן 2-0 אחרי שמכבי תל אביב כמובן כבר הבטיחה לעצמה את האליפות. מכבי פתח תקווה לא צריכים להיות רגשי נחיתות, שלו במרכז השדה שני שחקנים טובים לא פחות מאלה של מכבי תל אביב, גם פנקה וגם מונונגו, שחקנים מעולים. דור מיכה מקבל שם שמירה הדוקה מדור אלו, שוב מיכה, קרלוס גרסיה, פרץ. אני חושב שהייתה פה הוראה להחזיר הרבה הרבה כדורים. לא, אני חושב שהלחץ של מכבי פתח תקווה מפתיע את מכבי תל אביב, והשחקנים של מכבי לא מספיק קרובים כדי להניע כדור, והלחץ של מכבי פתח תקווה מאוד אגרסיבי, הם לא באו להיות סטטיסטים היום, והם זוכים בהרבה כדורים. פשוט בעיקר פנקה ומונונגו, פנקה מארגן מאחורה ומונונגו מתנפל מקדימה. הכדור הזה של סנטוס לא מדויק, מיועד שם למוחמד קליבאט, חלוץ של מכבי חיפה ששיחק בעונה שעברה בסכנין, כבש בשתי העונות האחרונות בסכנין כמושאל 16 שערים. גם קליבאט וגם חוגי שחקנים בעצם של מכבי חיפה. סיום שם של עדיין לא ראינו את גילי ורמוט, אולי עכשיו נראה אותו מנסה לעבור ונבלם. העלייה אל הכדור של דן גלאזר הצעיר, ורמוט, קבי מנסה לייצר כדורגל של הנעת כדור, בינתיים זה קצת הולך קשה. גולדברג, מיכה, נסה להכניס את זה פנימה, ראה את התנועה של בדש. בדש מצוין, גונב את הכדור, עדיין בדש, לא היה צריך לבעוט מכאן. הקבוצות המוזרות האלה של בדש, זה טכניקה מאוד מאוד לא טובה. מה שנייה כבר שהוא דוחף את הכדור במקום לבעוט. פה הוא עושה עבודה נהדרת. חטיפת כדור עם טכניקה טובה, אבל בעיטה כל כך חלשה. ראית את ורמוט שם סופק כפיים ברחבה. אבל חלוץ שגונב את הכדור ברחבה, אתה יודע הרי שזה גם בעיטה לשם. עוד שריקה, עוד אמירה של גולדברג על מונונגה. הרי פתח תקווה חוזרת לבלומפילד בשבוע הבא למשחק מול הפועל תל אביב. היא תפתח את הליגה בעוד שבועיים בבית מול מכבי נתניה. סנטוס מנסה להריד שם באגף את אלו, קרלוס גרסיה, מיטרוביץ', טיבי עכשיו אמור היחיד שפתח נגד פלזן ופותח גם היום. מיכה, יופי של כדור עכשיו לפרץ, דור פרץ הצעיר, שוב למיכה, רואה את הכניסה של גולדברג. בדש חייב להחזיר לו, בדש! ניסיון שלישי של בדש, הפעם לפחות הוא מסיקר. קצת מאוד. יותר טוב בשתי הבעיטות הקודמות. כן, פעים מאוד. בגלל שמכבי משחקים שלושה קשרים באמצע, גם דור פרץ וגם מיטרוביץ' צריכים להרשות לעצמם ללכת לקווים ולאפשר לדור מיכה ולוורמוט להיכנס לאמצע. פרץ עשה את זה עכשיו בצורה מאוד מאוד טובה, זו פתיחה נהדרת של קשר מרכזי. פותח לקו כשהקשר לוקח את המגן לאמצע. ניקולה מיטרוביץ', ששיחק כמחליף נגד פלזן. עכשיו ורמוט עושה את ההטייה ברגל שמאל לתוך הרחבה, כדור מורחק אבל לא מספיק, גולדברג מגיע, לא, הוא לא יצטרך אפילו לנסות. שון גולדברג ששיחק לפני שבוע בדרבי נגד הפועל, שיחק כמגן שמאלי במחצית הראשונה, עבר לשחק כמגן ימני במחצית השנייה. עמרי בן ארוש נכנס. אגב, אם אני משווה את ההרכב של מכבי להרכב נגד הפועל, לא נגד פלזן, אז עדיין שישה שינויים בהרכב. מאלה שפותחים היום, פתחו נגד הפועל, טיבי, גולדברג, מיטרוביץ', ורמוט ומיכה, ועדיין שישה שינויים.
ואז הוא מאוד אגרסיבי בגישה לכדור, באזור שלו הוא רץ לכל כדור, הוא לוקח שחקן, הוא עושה הרבה מאוד תנועה, משחק נכון את הקשר הדפנסיבי, לא נותן לאף שחקן של מכבי פתח תקווה להסתובב חופשי לפני הבלמים. חזיה שיר את הכדור לקלאזר, שוב הלחץ של מכבי פתח תקווה לא לתת למכבי תל אביב להתחיל להניע כדור ולהתחיל בשקט למשחק. רמבין שמעון אוהב את המקומות שנמצאים, 10 מטר מקו האמצע, 10 מטר לצד השני מקו האמצע, מסמן להם היער, אלה הקווים שאני רוצה, תשארו שם. יואב זיב, שלא פתח, לא נסע בכלל לצ'כיה, מאוד מאוד הופתע כמובן מהעניין הזה. היום הוא בהרכב הפותח. עוד אחד מאותם שחקנים שיהיו ברוטציה, בעצם כולם כמעט יהיו ברוטציה. לא מדבר על ביה טוטו כמובן, אבל כשתיפתח הליגה יהיו מעט מאוד שחקנים שאפשר לומר שתמיד תמיד יהיו בהרכב, גם ליגה וגם אירופה. כמובן שאני רומז לרן זהבי, אבל אתה יודע, אפילו רן זהבי אני מניח שאם יהיו משחקים יחסית לא הכי קשים בליגה ולפני או אחרי משחק באירופה, יכול להיות שגם הוא יישב על הספסל. אירן זהבי ישחק פחות משחקי ליגה שנה משנה שעברה כדי לשחק באירופה, כדי להיות עם לא כוחו באירופה. זה הסיבה של יוקנוביץ', לחלק את הדקות בצורה נבונה. אתה יודע, אירן זהבי יש רק אחד. בסדר, צריך פה נגד אקו. קרה מאוד של מיכה. היי, מכבי תל אביב לא מרשימה ב-11 הדקות הראשונות. זה נראה כאילו יוקנוביץ' חדר הבשה הבטיח למי שייתן גול לפחות מקום בסגל לבאזל, כי גם גולדברג, גם מיכה וגם בדק כבר בעטו כדורים שלא צריך לבעוט. כן, אבל כשהוא רואה איך הם בועטים אז אולי יורד לו מהם. דה סנטוס משאיר את הכדור לדנינו במרכז ההגנה, והנה עכשיו אולי ניסיון של מכבי פתח תקווה לצאת דרך האגף השמאלי, בינתיים זה כמעט לא קורה. כל הניסיונות מצד ימין דווקא. יש פה עבירה על דור פרץ. כדור חופשי למכבי תל אביב. שמח שבמכבי תל אביב ירדו מהניסיון לעשות מדור פרץ בלם. הוא לא מספיק פיזי בשביל להיות בלם. חבל הזמן שלהם, חבל הזמן שלו. מונונגה מאבד את הכדור בלחץ של שניים, אבל עדיין פתח תקווה עם דור אלו. איך ההתקפה הזאת התחילה? זו ההתקפה ששכנעה את יוקנוביץ' כנראה לפתוח גם בבאזל עם טיבי ועם בן חיים. קרלוס גרסיה יצא ללחוץ, אבל בגלל שהוא איתי הוא לא הגיע ללחץ, הוא נשאר להתקפה שמכבי פתח תקווה להימשך. כן, ומי שכמעט הגיע לכדור שם היה גיא מלמד, מספר 10 בלבן, עדיין לא ממש נכנס למשחק, אולי עכשיו זה יהיה קצת יותר משמעותי מבחינתו, עושה שם את הלחץ מלמד, אבל רבזין מחזיר את הכדור לשוער שלו, לחביב אוחיון. בעצם פתח תקווה משחקת על שני הקווים עם שחקנים שהיו מעדיפים לשחק באמצע. ואתה רואה את זה, אתה רואה שהם נגררים לאמצע, גם דור חוגי, גם גן מלמד, באים לאמצע, הם מובילים לשחק אחרי חלוץ יותר מאשר הם מובילים לשחק קיצוני. אני לא יודע גם אם הם שני מספיק מהירים בשביל להיות קיצוני, הם בטח מספיק טכני. מיכה. גולדברג עושה את התנועה, מעדיף את המסירה לאמצע. יופי של מסירה, פרד שם, לא מגיע. אבל מהלך יפה, מהלך יפה של מכבי תל אביב, וזה זמן מצוין, שירלי, לעדכון ראשון. יוקנוביץ' מאוד מרוצה מאיך שהשחקנים שלו נראים, ובכלל מי שראה אותו במשחקים האחרונים, הוא לא ממש מדבר יותר מדי עם השחקנים כשהוא עומד על הקווים, אבל היום באורח פלא הוא דווקא מרבה לדבר עם השחקנים שלו, בעיקר לתת מחמאות לשחקנים הצעירים. דן גלזר מקבל ממנו המון מחמאות, שון גולדברג מקבלים ממנו הוראות, וגם דור מיכה, שצריך להגיד די חל פיחות במעמדו בשבועות האחרונים, מקבל ממנו המון תמיכה, למרות הבעיטה האחרונה שהייתה לו לא מי יודע מה בכיוון השאר. תודה שירלי. אגב, מסירת עומק יוצאת מן הכלל הייתה שם. של גלזר. פותח את המשחק מצוין. אין ספק, במכבי גדל קשר מוכשר מאוד, עם שם מחייב. למרות שהוא לא מהמשפחה של שיה גלזר, אבל שיה גלזר בעצם היה הסופרסטאר הראשון של מכבי בהיסטוריה. שירלי פותח את המשחק, פותח את המשחק טוב. האמת שפותח את המשחק עד כדי כך טוב שעכשיו מגיע לתחתית מקום מדביקה אליו שחקן.
שופט כשהוא יורד, יורד להגנה, יורד לקלאסיק. גולדברג? שופט לא יורד הפנים. צריך להריץ את פרץ, אבל סגירה טובה שם של הברזילאי של דה סנטוס. עכשיו פרץ מקבל את הכדור, הוא מנסה לבעוט מכאן. לא היה הרבה סיכוי, כדור פוגע בתומה הצרפתי. מכבי תל אביב ספגה בכל משחקי הראשונים העונה, גם פעמיים נגד איברניאנס המלטזית, גם נגד הפועל תל אביב בגביע הטוטו, כמובן נגד פלזן קאמפ בבלומפילד בהפסד 2-1. ואז הגיע המשחק בצ'כיה, ובפעם הראשונה העונה מכבי תל אביב שמרה על רשת נקייה, ובמכבי מאמינים שההגנה רק הולכת ומתחזקת, אולי לא הרכב שאנחנו רואים כאן היום. והנה עכשיו בדש ברחבה עם הגב, צריך למסור למישהו שיבוא מאחור, אבל הוא הולך לבד. איזה מסירה, כמה זמן עד שהוא החליט מה הוא עושה. קרלוס גרסיה, כדור רע מאוד של הספרדי. זהו עכשיו מונונגה, קרלוס פתח תקווה תנסה, אבל לא עם מסירות כאלה. מלמד מציג את הכדור לאחור לאלו, שוב הכל מחדש, מאחור, עם אליסון דו סנטוס. הוא חוזר לדנינו. שוב מלמד, מתחיל להיות יותר פעיל. כדור יפה מאוד שלו, דרך האגף השמאלי לפסר. יש שלושה לבנים ברחבה. קרלוס גרסיה שם תופס בידיים, אין שליקה, ואיתה חזקה של אלו שנבלמת. מהלך יפה של מכבי פתח תקווה. כן, מכבי פתח תקווה מאוד מאוד שקט, ויש לה כמה שחקנים שמניעים את הכדור מאוד יפה. מלמד, פסר, פסר בזמנו היה קשר, אז יש לו את כל האיכויות של קשר. שוב הכדור הולך שמאלה. ראינו את בן שמעון לוקח אליו את דה סנטוס, נותן לו כמה הוראות, הסברים, נזכיר, הופעת בחורה שלו בקבוצה, הוא לא יכול היה לסיים בשבוע שעבר, בינתיים עלו עם הכדור, עלו מעביר רוחב! ההרחקה של טיבי. מיכה, די מיכה. מה שאולי קצת חסר למיכה, ואנחנו רואים את זה גם היום נגד מכבי פתח תקווה, זה פיזיות. מתקשה להתמודד ברמה הפיזית. טכניקה יש לו, על זה אין בכלל ספק, קריאת משחק, צריך להתחזק. לא יודע אם זה פה יקרה. קרלוס גרסיה. אני חושב שזה שנה, שנה מאוד קריטית לקריירה של דור מיכה. אם בשנה הזאת הוא יהפוך להיות לא אחד מה-13-15 ראשונים במכבי תל אביב, כבר כנראה לא יהיה שחקן מוביל במכבי תל אביב. דור פרץ. גלאזר, מיטרוביץ' עכשיו, ורמוט, אמרו לא מספיק פעיל, לא מספיק מבקש את הכדור. היית מצפה שב-18 דקות כבר תראה מגילי ורמוט פעולה אחת או שתיים משמעותיות, זה עדיין לא קורה. הכדור הזה של יואב זיו מתגלגל לו לאיתו החוץ. תראה, צריך להגיד את האמת, ורמוט אומנם במכבי כבר חצי שנה, אבל הוא עדיין לא נקלט במכבי. חצי שנה הראשונה היה פצוע. הפציעה, החזרה, איכשהו חוזר, חילופי מאמנים. עדיין צריך להתייחס אליו באמות מידה של שחקן שהרגע הגיע. אתה ראית גם קודם, כשברק בדש חיפש את הכדור, ורמוט לא ידע לעשות את התנועה לעומק, שהוא היה צריך לעשות את התנועה כדי לקבל את הכדור. הוא עדיין לא מחובר לקבוצה, ואתה מרגיש זה גם בהתנהלות שלו. הוא עדיין החדש בשכונה שבודק ורואה מה קורה ואיך קורה. בוא נראה דור חוגי. הוא נלקח שם מלמד, ויש ריקה. גיא ברגר שורק, והכדור הזה יהיה של הצהובים. בינתיים גם מכבי פתח תקווה, אנחנו לא רואים הרבה, צריך לומר. אני ציפיתי לראות את מוחמד קליבאק, אתה יודע, מפגין נוכחות בהתקפה, בינתיים זה כמעט ולא קורה. גרסיה, שיאריך את החוזה שלו במכבי תל אביב בעוד שנתיים. הרבה אנשים הרימו גבה. צריך לזכור מאיפה הוא הגיע ומי הביא אותו. צריך גם לזכור שבכסף שלו אי אפשר לקבל משהו הרבה יותר טוב. לחץ שם של גולדברג, העבירה היא שלו. כאמור, בפעם האחרונה ששתי הקבוצות הללו נפגשו, זה היה ממש בסיום העונה שעברה. מכבי תל אביב כבר הייתה אלופה, ומכבי פתח תקווה הגיעה לכאן וניצחה 2-0.
מאבי לוזון. אנחנו יודעים מי הוא רוצה לראות כאן מנצחת, אין לנו ספק בעניין. ומה הבעיה של יוקנוביץ' עכשיו? בשיחה עם דניאל ברנתן, השופט הרביעי. טוב, אני מניח ששירלי תכף תעדכן אותנו לגבי השיחה המעניינת הזאת. אבל מיד, תכף בואו ונראה את מכבי תל אביב. אולי צריך סוף סוף לייצר התקפה ראויה לשמה. איתן טיבי. כדור טוב, גילי ורמוט, יכול מפה להשתחרר. מעדיף את המסירה הקצרה לאחור. אל פרץ. עכשיו גלאזר. חזרה לגלאזר. הופה, יש בו עבירה. יש לו תנועה יפה לבחור הצעיר הזה, דן גלאזר. עושה כאן את ניסיון ההשתחררות. אתה מקבל את הרעיטה מפנקה. כדור חופשי למכבי תל אביב, 20 דקות מהפתיחה. ניקולא מיטרוביץ' ודור פרץ ליד הכדור, 30 מטרים מהשער של צחי גיגי. פרץ בועט מרחוק, הכדור הזה נבלם, אבל ההתקפה נמשכת, לא ממש. גלאזר שם, תחת הלחץ של חוגי. נצח בכל האימותים הפיזיים, גלאזר. הוא מוצק. מה שמפתיע קצת, זה 22 דקות במשחק. לא רואים לא את ורמוט ולא את דורמיכה מייצרים מצב למכבי תל אביב. אני חושב ששניהם מבינים כמה מצבם קשה. עד כמה היו 2-3 הזדמנויות, לא יותר. כדי להראות שהם יכולים להוציא את טל בן חיים או את ארודיקן מהרכב, אבל לא יותר מזה. יהיה כאן קרן למכבי פתח תקווה. נזכיר שעל הספסל של מכבי תל אביב יושבים, שימו לב, ערן זהבי, ברק יצחקי, נוסה אגבור, גל אלברמן, יובל שפורגין, וחואן פבלו, כולם כמובן שחקני הרכב קבועים, וכולם יהיו בהרכב נגד באזל. כדור לתוך הרחבה, אין מי שימשיך את זה פנימה. נגדל. איך לשלושה. לידיים של אוחיון שממהר להוציא, ניסה שם להריץ את דור מיכה. יש פה עבירה. עוד פעם, מאוד מרשימה הפיזיות של גלאזר, מאוד מרשימה צורת המשחק שלו. אוקיי, זה הזמן שלכם לבחור את השחקן המציין במשחק. שלחו את המילה שחקן ואת תשובתכם למספר שמופיע על המסך. אחד מכם יזכה בפרס, בפרסים, מתנת. תגיד, טורנדו מצ'וכלל יותר מרונלדו? ברור, זה טורנדו. טורנדו, מזגן איכותי לחיים. רדו, שעור לכל החיים. קרממן אקטיב בלוק, ג'ל רחצה, מסייע במניעת ריחות הזעה בכל הגוף. קרממן, לוקינג גוד. כן, מדי במשחק כאן נעצר, קרב לשחקניה של מכבי פתח תקווה, שרוע שם על הדשא. האם אנחנו נראות מה חילוף? אני לא חושב, לפחות בינתיים רן בן שמעון לא חושב על זה. מנצלים כמובן את הדקות האלה כדי לשתות. שוב אנחנו רואים את גלאזר, זה שם שמבצע את העבירה. רן בן שמעון כמובן נימן כאן את מכבי תל אביב תחילת עונת 2008-9. היו הרבה תקוות שהוא ייקח את מכבי למקומות גבוהים מאוד, אבל אחרי 8 מחזורים הוא פוטר כשהקבוצה נצחק בשניים משמונת המחזורים הראשונים. ושוב אנחנו רואים את כל השמות שהזכרתי קודם היום על הספסל של מכבי, ספסל שכל כולו הרכב. אבל צריך לראות את מי יוקנוביץ' ישתף. צריך להזכיר, בגביע הטוטו מותר לכל קבוצה לעשות 5 חילופים. המאמנים בדרך כלל משתמשים בכל החמישה, בכל 5 החילופים, כדי גם לבחון שחקנים, גם לתת קצת מנוחה. ומבחינת מכבי תל אביב כמובן זה הכרחי, שמצפים לה בשבוע הקרוב 2 משחקים, גם אלוף האלופים נגד קריית שמונה בשבת, וכמובן המשחק מול FC באזל. בפלייאוף ליגת האלופות, יום רביעי הבא, ביצלון סנטיאקו, שידור ישיר
בערוץ הספורט, כמובן עם אולפן גדול וגדוש, כיאה למעמד שכזה. רודי ברון יהיה באולפן וכל יתר הצוות הקבוע והמוכר. אנחנו כמובן נעשה חגיגה גדולה גם מהמשחק של מכבי תל אביב, גם בכלל בפתיחת עונת ליגת האלופות. משחק מתחדש כאשר פנקה מבקש להיכנס, פנקה התאושש מהפציעה שלו, אפשר גם לחברים שלו לשתות, הכל בסדר. 25 דקות, עדיין ללא שערים, צריך לומר גם ללא מצבים, אם לא ניקח בחשבון את הבלטות של בדש. לא היו מצבים, החטפת כדור שלו הייתה אולי חצי מצב. המשחק התחיל עם תנועה טובה של מיטרוביץ' ופרץ מהעמדות שלהם באמצע כדי לגוון קצת משחק ההתקפה של מכבי, אבל זה נתקע לגמרי. מצד שני במכבי פתח תקווה שני השחקנים מהצדדים באים מוקדם מדי לאמצע ולא מאפשרים לרווח את משחק ההתקפה. אין מי שיפעיל את מוחמד קליבאט, ולכן גם כשמכבי פתח תקווה עוברת להתקפה זה נתקע באמצע בתוך פקק של הרבה מאוד שחקנים. מבחינת מכבי תל אביב, אני חושב שהפתרון למה שקורה כרגע זה פשוט שאו מיטרוביץ' או דור פרץ התחילו לעשות תנועה קצת יותר מגוונת, לרוץ למעלה למטה לאורך קו האמצע, אני לא חושב יגרום למשתחרר מההגנה של מכבי פתח תקווה. מי חשוב לא מצליח להכניס כדור. מכבי פתח תקווה עם משחק מסודר, קצת אגרסיבי, אבל בגבולות הטעם הטוב מצליחה בעצם לבלום את מכבי תל אביב. שאלה, טוב, זה אולי קצת מוקדם, סגי, אבל האם, עד כמה יוקנוביץ' חשוב לו לנצח את המשחק הזה, והאם הוא יכניס במחצית השנייה את התותחים הכבדים שיושבים על הספסל? אבל בואו נראה את פנקה עכשיו, כאשר פתח תקווה יוצאת להתקפה עם פסר באגף השמאלי, וראינו פעם אחת הכנסת כדור שלו, פעם הוא בועט! כדור הולך לידיים של אוחיון. אתה יכול לראות שגיא מלמד מרגיש הרבה יותר נוח באמצע. הוא בא לאמצע, עשה תפעולה טובה, גם משתחרר טוב לכדור של פנקה, גם מסר טוב לנאור פסר. בקו פחות בא לידי ביטוי. מה, העובדה שמכבי פתח תקווה מסרים עם שלושה בלמים, אמורה לאפשר לפסר ולאלו לתקוף יותר, אז אלו עשה את זה קצת בתחילת המשחק, פסר כמעט ולא רק עכשיו הוא מתחיל. יש פה הזדמנות למכבי פתח תקווה לנצל גם את המערך הטקטי שלה, אבל בואו נראה עכשיו את דור פרץ, עובר יפה ומוכשר. העבירה היא של עומר דנינו על דור פרץ הצעיר והמוכשר. שים לב איך הוא משחק עם ראש מורה, מסתכל, כל הזמן בוחן את האופציות. במקרה הזה הוא ניסה לעבור את השחקן שלו, אבל הוא מסתכל, הוא רואה, הוא מחפש את המסירה הנכונה. באמת לא רואים מה לראות. אין ורמוט ודור מיכה לא מגוונים את התנועה שלו. ברק בדש מתרוצץ שם, אבל כששני השחקנים מהצדדים מתחבאים בצדדים ולא מנסים לחתוך לאמצע, קשה, צריך לעבור שחקן, לחכות. מיטרוביץ' מעלה את זה, בדש היה קצת נדחף, אבל אפילו הוא לא ציפה לקבל משהו. לא, ודאי שלא. מאבקים לגיטימיים ברחבה. שום דבר. סילבה. כדור של גיגי הולך שמאלה. וואה. איזו התעופפות. של יואב זיו. פרץ, גולדברג, רואה שם את שמאל את מיכה, מעדיף את המסירה לבדש, גולדברג לא יגיע. לא גולדברג צריך לעשות את התנועה הזו, דור מיכה צריך לעשות את התנועה הזו, דור מיכה צריך לעשות את התנועה לעומק. והייתי שמח לראות את ורמוט מנסה להיות קצת יותר מעורב במשחק, הוא מוקשר, בסופו של דבר אני מניח שהוא יחזור, אני מקווה שהוא יחזור לעצמו, אבל הוא צריך לעשות משהו בשביל זה. הוא לא יכול לחכות שהמשחק יבוא אליו. קצת להתאמץ. פנקה שם לעבר הכדוב, הוא בועט. לא תהיה קרן. דאוגס פנקה. עכשיו בין ה-31, הליטאי מכוכבי הזכייה של קריית שמונה בגביע. שתי עונות כמובן בעונה שעברה הזאת, המכבי תל אביב שזכתה דורר בגביע, בליגה וכמובן בגביע טוטו. מכבי תל אביב בעצם מגנה
העונה לשלושת התארים שבהם זכתה בעונה שעברה, כולל גביע הטוטו. למרות שזה התואר השלישי בחשיבותו, השנה יש לה כמובן גם את אירופה, אני מקווה ללכת כמה שיותר רחוק. בינתיים קרן למכבי פתח תקווה, וזה הולך פנימה! 1-0, מכבי פתח תקווה. זה היה תומה, סביה תומה, הבלם הצרפתי שעולה גבוה, נוגע חזק ומכניע את חביב אוחיון. מכבי פתח תקווה 1, מכבי תל אביב 0, יוקנוביץ' לא אוהב את זה, תראה את הגובה שלו. תרוממות נהדרת, לקיחה חזקה מאוד, קשה לבוא בטענות פה לאוחיון, יותר לשחקני ההגנה. שישאיר אותו לבד. כן, אף אחד לא הולך איתו מכבי ממשלת אזורית, זה לא אומר שרואים את הדשא, צריך לשמור את השחקן שנמצא באזור, תומר פילס לעצמו מקום שם, אוחיון לא היה שום סיכוי, זה נגיחה חזקה ומדויקת מחמישה מטר, אבל מכבי תל אביב קצת זלזלה במשחק ההגנה עכשיו, ומעניין לראות שוב את התגובה של יוקרן וזה מחצי השנייה, נגד הפועל הוא לקח ללב. כן, נגד הפועל מכבי תל אביב הייתה בפיגור 1-0 ואז באו החילופים והיא ניצחה בסופו של דבר 3-1. מעניין מה יחליט יוקנוביץ' היום. קודם כל יש לו עוד רבע שעה עד סיום המחצית הראשונה, אז קשה לי להאמין שהוא יחליט כרגע על החילופים. מאוד מאוד סביר להניח שזה יקרה רק במחצית השנייה. אני חושב שמבחינת מכבי תל אביב זה קצת מתרדים מהפסיביות של ורמוט ודורמיך. יהיו להם המון קשיים השנה בניהול הסגל, זה סגל גדול, שחקנים יהיו מתוסכלים, כמעט כולם יהיו מתוסכלים בשלב זה או אחר של העונה, אבל זה לא סיבה להפוך לפסיבי. במיוחד לא כשמשלמים לך ממש לא רע. אגב, מילה טובה לסביה תומה, השחקן החדש של מכבי פתח תקווה, הבלם הצרפתי. שחקן שזרק בעונה שעברה, בעונות האחרונות ביוון דווקא, בלבד יאקוס. בצרפת הוא שחק בגנגן, קבוצה לגיטימית בליגה הראשונה, לא קבוצה גדולה כמובן. עדיין דורל הוא מנסה שם ונגרם. זה יהיה של מכבי פתח תקווה, והנה, רן זה אבי קאבי. לא, זה דקה 30, אם הקים תואר ספסל, יודע שאם תכנו קצת עצמות. יכול להיות גם כדי לעורר את החבר'ה למגרש, תתחילו לרוץ. זאת אומרת, החבר'ה למגרש לא רצים מתוקף זה שהם יודעים כמה הסגל של מכבי רחב ועמוק השם, שום דבר כבר לא יעזור. לא, אף אחד לא רוצה להיות מוחלף, אתה יודע. אני מדבר רק על זה, ברור, לכולם יודעים מי זה אבי ומה מעמדו בקבוצה. אבל אף אחד מאלה שפתחו היום מה-11 שמכבי לא רוצה להיות מוחלט במחצית, אם כי כמו שזה נראה עכשיו, יותר מאחד יוחלפו כאן. כל החולי הקדמית לא מתפקד את המחצית. האמצע בסדר, גם לא מבחינת בניית המשחק. מיטרוביץ' מאוד אנמי במשחק היום. דור פרץ משתדל ויותר דומיננטי. בלאזר עושה מצוין את העבודה שלו. בלאזר עושה את העבודה, אין בכלל ספק. כן, אבל היא בעיקר דפנסיבית, ובעיקר דפנסיבית מכבי בסדר. מצבי המכדור נייח, אבל מבחינה התקפית מכבי נמצאת. בתנועה שלה כל כך שבלונית. גם 10 דקות, לסיום המחצית הראשונה בבלומפילד, מכבי פתח תקווה ביתרון 1-0 על מכבי תל אביב. גם שתי הראשונות בבית יעפילו לשלב הבא בגביע הטוטו. כך שאם מכבי פתח תקווה מנצחת כאן, היא מבטיחה לעצמה בעצם את העלייה. טיין דור מיכה נעצר שם בעבירה. כמו שאמרנו, טכניקה יש לו וזה לא חדש, אבל הוא צריך קצת יותר אגרסיבי במשחק שלו. ורמוט טיבי קלאסר מיטרוביץ' עכשיו מוצא את גולדברג באגף השמאלי. שוב ניקולה מיטרוביץ', הנה ההגבה פנימה על הראש של ורמוט. לפחות הייתה תנועה לתוך הרחבה בהתקפה הזאת. אבל ורמוט זה לא שחקן להגביע לו כדורים לנגיחות. כל הכבוד. פדש, כן. אולי אפילו עודד אותו להיכנס לרחבה. לא יודע. היה לו סיכוי להגיע.
בן 30 כבר גילי ורמוט, לא ילד. חגג אגב את יום ההולדת בדיוק ביום שבו מכבי ניצחה את פלזן, יום רביעי שעבר. טוב, חביב אוחיון, שוב, אני חוזר ואומר, אי אפשר לבוא אליו בטענות על השאר שהוא צפג, אבל מה לעשות? במשחק הבחורה שלו במכבי הוא לא מצליח לשמור על רשת נקייה. הוא צריך להיזהר עכשיו לא לספוג עוד אחד, והוא סופג! דור חוגי 2-0 פתח תקווה! שוב ההגנה של מכבי תל אביב קורסת כאן מול משחק בינוני, לא יותר מזה, של מכבי פתח תקווה. אתה לא רואה מהקבוצה של בן שמעון משהו מיוחד, אבל ה-20 משהו אוהדים כאן ביציע בבלומפילד רואים את דור חוגי, תראה את קרלוס גרסיה מסתכל עליו. קרלוס גרסיה לא תוקף אותו, הוא מסתכל עליו. קרלוס גרסיה פה עושה בעיה כפולה. קודם כל, מזה שהוא לא תוקף אותו, גורם לו חיון לצאת מה שאוכל, נהיה ממוקם רע מאוד בשער הזה. אתה רואה אותו מתרוצץ קדימה ואחורה, ואז הוא בעצם פותח את כל הפינה הרחוקה לפס של חוגי, אבל מה שעושה את הגול הזה, זה הכדור האדיר של גיא מלמד. תסתכל על הכדור שגיא מלמד מכניס לחוגי. וגיא מלמד צריך ממש באמצע כדי להשתמש במסירות הנהדרות שלו, והמסירה שלו הייתה יפהפייה. קרלוס גרסיה, תשמע, זה נראה כמו זה נגד פלזן, זה נראה שזה... לא יודע, בגיל הזה לפעמים הדעיכה היא מאוד מאוד מהירה, ואצל קרלוס גרסיה יכול להיות שהדעיכה היא מאוד מאוד מהירה. אני חושב שבעקבות גם כל מה שקרה לו בשבועות האחרונים, הוא התחיל את העונה בהרכב, איבד את המקום בהרכב אחרי תצוגת הנפל נגד פלזן בבלומפילד, אתה יודע, גם ברמה האישית, המנטלית, אתה יודע, שאתה לא בהרכב בגלל שאתה יודע שלא היית טוב, אז בפעם הבאה שאתה משחק, אתה כבר הרבה יותר חושש. אתה לא יכול לתת לשחקן כזאת כמות של שער, נתן לו 3 מטר. נכון, אתה יודע, אתה יכול תסתיר לו. עזוב, אל תתקוף, תסתיר לו. ואוחיון, אתה יודע, היה נשאר בשער, היה לוקח את הכדור הזה, אבל בסדר, פעם משחק בכורה של בן 16, הוא מתלהב, אפשר להבין את זה. בוא נראה את ההתקפה הזאת של מכבי, אולי תצליח לחזור למשחק עוד לפני סיום המחצית הראשונה. אתה יודע מה זה אומר? שבעצם עדיין המשחק נגד פלזן בחוץ ישר המשחק היחיד של מכבי השנה שבו היא לא ספגה. לחלוטין. וזאת בעיה. ומכבי תל אביב ספגה בכל משחק שבו קרלוס גרסיה היה בלב ההגנה. למרות שאתה יודע, אני לא בא ואומר שזה רק בגלל. בינתיים את גול. צריך לעשות את העבודה שלו. את העבודה שלו הוא לא עשה בגול. שירי, אנחנו איתך. ערן זהבי ייכנס במחצית, וצריך להגיד, זה לא בגלל התוצאה, אולי עכשיו זה כבר גם בגלל התוצאה, אבל מראש תוכנן שהוא ייכנס לשחק מחצית. אגב, בקבוצה רצו לתת לו מנוחה לאורך כל המשחק, אבל זהבי התעקש, ולכן ישחק רק במחצית השנייה. תודה רבה, אז זה יקרה במחצית השנייה, ויש לי תחושה שזה לא יהיה החילוף היחיד, יש לי תחושה שיהיה חילוף גם בהגנה, אבל נמתין ונראה. בינתיים מכבי רוצה שער לפחות לרדת למחצית בפיגור של שער אחד ולא שניים. מיטוביץ' הוא זה שיקביע. זה יקביע? חשבתי שהוא יקביע. אני חושב שגם נוסע אגב הוא צריך להתכנס למשחק מכבי חיים. אם מכבי תעלה בהרכב החזק ביותר שלה, זה בסדר, אבל אפשר להכניס רק 5. לא, אני אומר, ערן זהב ונוסע אגב הם חייבים קצת דינמיות. כסף יש להם חולה. מיכה. עובר שם בין הרגליים את מלמד, אבל מה זה נותן לו? גולדברג. קרלוס גרסיה. דור פרץ. קבי הפסיקה לשחק. ואתה יודע, זה לא מתאים לקבוצה הזאת. גם שבפיגור, אתה יודע, יש להם את האופי הזה. אולי לא השחקנים שעכשיו על המגרש, אולי זה בעצם ההבדל. ליטוביץ' עכשיו, מעלה את זה פנימה, מחפש את בדש, לא מגיע. חוגי מאבד, עכשיו גולדברג. זה לא המקום שבו הוא אמור להיות, הוא גם מאבד את הכדור. שקט מאוד שם, ג'ו מויונגה במרכז. יכול להיות שהייתה פה עבירה, על קליבת, ואולי לא. ברגר בכל מקרה לא שרת. יואב זיל. עברה לטיבי. קרלוס גרסיה עכשיו 5.5 דקות לסיומה של המחצית הראשונה. מכבי פתח תקווה מפתיע ביתרון 2-0, למרות שמכבי בהרכב חסר.
יואב זיו מכניס את זה טוב. אולי עכשיו ורמוט, מהזווית, עוד הטייה ועוד אחת. עכשיו צריכה לבוא המסירה. בינתיים ההגנה של מכבי פתח תקווה כבר מוכנה. עדיין ורמוט. לא, מסירה רעה מאוד של גילי. מכבי תל אביב מאבדת עוד הזדמנות. קליבת עכשיו, משאיר את זה בנגיעה אחת. מכבי פתח תקווה רוצה עוד אחד. מוחמד קליבת רץ. את מי הוא רואה שם באמצע? יש לו את פנקה, הוא מחכה להצטרפות של שחקנים נוספים, זהו אלו. האם נראה את השלישי עכשיו של פתח תקווה? כן. דור מיכה ימשיך לרדת ככה להגנה, הוא גם לא יהיה שחקן ברוטציה. מה זה, הוא השאיר את אלו לבד לגמרי, פשוט עמד על קו האמצע והסתכל. אני מסתכל על יוקנוביץ' עומד פה, הוא נראה לו, אם הבתים היו יכולים להרוג, המבט שלו היה הורג. אנשי שחקנים הכאלה לא מבינים מה זה אומר הקאדר הגדול הזה ומה זה אומר העונה האירופית הזאת. הסבירו להם דרך הספסל, לומדים מהר. זה העניין שכל השחקנים פה יודעים שהם בספסל, אתה יודע, זה לא שתהיה פה איזה הפתעה. לא יודע, דור מיכה יילחם, גילי ורמוט יילחם, יכולים להיות בתוך ה-13-15 הראשונים. דור חוגי, נבקיע השער השני, יגביע את הקרן. נבקיע בעונה שעברה 7 שערים בהפועל פתח תקווה, רובם במחזורי הסיום. מה שלא עזר לקבוצה להישאר בליגה. זה הזמן שלכם לבחור את השחקן המצטיין במשחק. אתם מוזמנים לשלוח את המייל לשחקן ואת תשובתכם למספר שמופיע על המסך. אתם תוכלו לזכות בפרסים מתנת. נפל עליך ביטוח? WOBCOIL משווים וקונים ביטוח. קבוצת יבנה, טעם של איכות. טומי אינפיגר, המלבישה הייצוגית של נבחרת ישראל בכדורגל. עכשיו, בחנויות הדגל ובפקטורי 54. כן, והרבה הרבה מזל למכבי תל אביב שהיא לא סופגת כאן שער שלישי. אפשר כבר להתחיל לשמוע שריקות בוז מהיציעים. קרלוס גרסיה שוב עם מסירה איומה ונוראה, חסרת ביטחון, וקליבת משאיר שם בעקב. נכנס גיא מלמד, נכון? הוא לא מבקיע, יכול להיות שהוא נדחף, לא בטוח שיש פה פנדל, אבל ההגנה של מכבי תל אביב משקשקת. גם אחרי המסירה, תראה את קרלוס גרסיה, הוא לא סגר לו כלום. הוא לא סגר כלום, סגר לו את הביתה לכיוון השער. זה פשוט מדהים, השחקן הזה במשבר אמיתי, וזה יהיה, זאת אומרת, זה לא יהיה. הוא לא ישחק נגד באזל, זה ברור שנגד באזל. טוב, זה אנחנו ידענו. זה אנחנו ידענו, לא היינו צריכים את המשחק הזה. לא, אתה חושב שאולי אתה מעשה משחק רע נגד פלזה, אתה יודע, קומרי שתופסים משחק רע במשחק הראשון, אבל זה לא משחק רע. גם ברק יצחקי וגם נוסה אייגבור שם מתחממים. גם בפתח תקווה בעיתון 2-0, יש שם טענה לעבירה. גיא ברגר מתעלם ממנה. שוב מכבי מנסה דרך האגף השמאלי עם גולדברג. גרסיה, אם אין תנועה, שוב תנועה בחלק הקדמי של מכבי. לא, לא, 6 שחקנים עומדים ממש כך, רק השחקנים בכדור בתנועה. מיטרוביץ', מיכה, שוב מיטרוביץ'. אגב, רק בשביל ההוגנות, אני חושב שכדאי לתת לו מיכה לשחק קצת בצד ימין, הרבה יותר טוב שם משהו בצד שמאל. אולי שם הוא יוכל, שם הוא מרגיש יותר נוח, הוא יהיה מוכן לקחת על עצמו יותר. פתח תקווה מתייצבת מאחור, מנסה להימנע מלספוג בזמן הקצר שעוד נותר עד סיום המחצית הראשונה. ורמוט, אחד המאכזבים הגדולים של מכבי היום, אחד מהשחקנים שדווקא מצפים ממנו ליותר מאשר מהצעירים למשל, ושוב שחקן של מכבי פתח תקווה על הדשא והשופט לא עוצר את המשחק. ההרחקה שם של תומה, מבקיע השער הראשון. מיטרוביץ', אל מיכה שדוחף, שריקה נכונה. רן בן שמעון, בינתיים הקבוצה שלו עושה את העבודה. לא משחק גדול של מכבי פתח תקווה, אבל היא סוגרת טוב בהגנה, יוצאת למתפרצות, פעמיים היא כבר הקצה, וברור שוב, מכבי פתח תקווה זו הקבוצה. בליגה, בעוד שבועיים, זו הקבוצה. שחקן אחד יותר, שחקן אחד פחות.
מכבי תל אביב זו לא הקבוצה, ולמרות זאת זו הפתעה. 2-0, אני לא חושב שמישהו ציפה כאן ב-2-0 במחצית למכבי פתח תקווה. למרות שהוא צריך להגיד את האמת, במרכז השדה השחקנים של מכבי פתח תקווה לא פחות טובים מאלה של מכבי תל אביב היום. מלמד עם הנגיעה. והם בטח הרבה יותר דינמיים. כן, הם גם לוקחים את המשחק הזה, אתה יודע. של מכבי תל אביב, אתה יודע, הם כאילו הם מתרגילים בראש, הרזתם לבד. מיטרוביץ'. גולדברג. קול מאוד מאוד איטי, מאוד שבלוני. טיבי. אל יואב זיו, ורמוט, שוב ורמוט, בכל פעם שוורמוט מקבל את הכדור, מקבל שחקן פתח תקוואי קרוב מאוד אליו, לא מאפשרים לו את התנועה שהוא כל כך אוהב. עוד כדור לרחבה. גולדברג מקבל את זה טוב, גולדברג עכשיו נכנס פנימה, אפילו את הבלם הוא לא עובר, זהו הברזילאי דסילבה. עכשיו מלמד, הזדמנות לפתח תקווה לצאת למתפרצת. שם החצית הזאת מלמד בעיניי. 10, מקליבת פה עומד על קו הנבדל, ממתין לקבל את הכדור ופשוט לא מבחינים בו. תומה דה סנטוס. קראתי לו קודם דסילבה, אבל זה דסנטוס, מה לעשות? קליבת שם, במאבק מול גולדברג, מצליח לנצח אותו. חוגי, שוב קליבת, כדור טוב. פנקה, ברגל שמאל, הכדור שלו נבלם אצל טיבי. וזהו זה, מסתיימת לה המחצית הראשונה, סגי, מכבי תל אביב, עם כל ההקלות שנתנו לה.